שחיקת סחוס נחשבת לאחד הגורמים הנפוצים ביותר לבעיות מפרקים ככלל ולבעיות בברכיים בפרט. השחיקה נפוצה מאוד בגילאי 60 ומעלה, אבל יכולה להופיע גם בגיל צעיר יותר מכל מיני סיבות. אז כדי לעזור לנו להכיר את הסחוסים שלנו קצת יותר טוב, נאמר שלום לאורתופד דוקטור רון ארבל. שלום רב. שלום דוקטור ארבל. הסחוס אני מבינה הוא מאוד חשוב בתפקוד של המפרק. איך הוא יכול להיפגע? סחוס נפגע במספר דרכים. ראשית בחבלות. ואם אנחנו מדברים על העתיד של הסחוס, מדברים למעשה על מחלת ניוונית של המפרק, אוסטוארטרייטיס, אוסטוארטרוזיס, למעשה הוא נגרם על ידי מספר גורמים. הגורם הראשוני זה, יש תהליך של דלדול מסת הסחוס. גם זה מדלדל. עם הגיל, נכון, הכל. האור מדלדל, העצם מדלדלת, האוסטופניה. יש דבר שנקרא חונדרופניה, זה דלדול מסת הסחוס, וזה קורה אצל כל אחד עם השנים. הוא תהליך ניווני. נכון. זה תהליך דלדול המסה של הסחוס, אבל עוד לא מופיע האוסטוארטרוזיס או אוסטוארטרייטיס. כשמתחבר לזה אחד הגורמים שאני אמנה אותם עוד מעט, אז אנחנו מקבלים את המחלה שנקראת אוסטוארטרוזיס או אוסטוארטרייטיס. והגורמים הם חבלות, עודף משקל או BMI גבוה, מכניקה לקויה של המפרק. כאשר אני מדבר על מכניקה לקויה, זה יכול להיות או שהמפרק לא יציב, או שהמפרק הוא בציר לא תקין, ויש העמסה על חלק אחד של המפרק יותר מאשר על החלק השני. זאת אומרת, אנשים שיש להם רגליים... רגלי O, רגלי X. רגלי O, רגלי X. נכון. אז זה בברכיים אנחנו מדברים. אני מדברים על ברכיים. אני מדבר כרגע בעיקר על ברכיים, כי זה המפרק שהוא הכי נחקר והכי מטופל, וגם הכי פגיע. מחלות של מפרק, מחלה דלקתית של מפרק, שגורמת לפגיעה בסחוס, בעתיד תביא להתפתחות של שחיקה של סחוס. זאת אומרת, גם איזושהי נטייה ראשונית, ועל זה התלבשות של נזק חוזר? הנטייה הראשונית היא גנטיקה. זה יכול לגרום, בגנטיקה יכולה לגרום לאוסטוארטרייטיס, אבל יש כאן את התהליך הטבעי של הדלדול, שאם עליו מגיע אחד מהגורמים האלה, מופיעה מחלה של אוסטוארטרוזיס. כי יש אנשים הרי בני 90-95. שאין להם כלום. נכון. אלה יש להם גנטיקה טובה, אלה לא נכבלו בברך, ואלה יש להם פשוט דלדול של מסת הסחוס. נכון. יש להם רק דלדול של מסת הסחוס שלא פוגעת להם בתפקוד. איך יחוש אדם באמת שסובל מבעיה מפרקית, כפי שאתה מתאר, סחוסית? האדם יחוש בהתחלה, בהתחלה זה כאב, בא לידי ביטוי, כי המפרק שלא עובד תקין, מתחיל בו תהליך דלקתי. תהליך דלקתי מופרשים חומרים, חלבונים, שהם גורמים לתהליך דלקתי ולכאב. אדם ירגיש בכאב, ועם התקדמות המחלה, כי זו מחלה שמתקדמת, זו מחלה שאנחנו יודעים היום איך לעצור אותה קצת, איך אולי קצת למנוע אותה, אבל אנחנו לא יודעים לפתור לחלוטין את בעיית המחלה הזאת. האדם ירגיש בהתחלה כאב, בהמשך יתכנו נפיחויות של המפרק, בהמשך מתחילים שינויים יותר קשים עד כדי פגיעה בעצם. באותו מפרק, מתחילים להגיע למצב של הגבלה בתנועה. תנועה עם כאב, הגבלה ביכולת דריכה, ומגיעים למעשה לשלב הסופי של מחלת האוסטוארטרוזיס, שהשלב הסופי מצריך בדרך כלל ניתוח להחלפת המפרק. בעצם מה שתיארת זה שהתערבויות מוקדמות יותר ימנעו התקדמות למצב הסופי הזה. כיום אנחנו יודעים איך להאט בצורה משמעותית, ואפילו למנוע, אני זהיר עם המילה מניעה, אבל אנחנו יודעים להאט בצורה משמעותית, ואולי בעתיד גם אנחנו נוכל גם למנוע לחלוטין את ההתפתחות של זה. אז איך באמת עושים את זה? אז יש לנו מספר שיטות. כאשר אנחנו בהתחלה, בשלב הראשוני, עיקר הטיפולים הם טיפולים שמרניים, שהם טיפולים פיזיותרפיה, חיזוק וייצוב המפרק, כמה שהשריר עובד יותר טוב, או השרירים סביב המפרק עובדים יותר טוב, המפרק מתפקד יותר נכון. שהוא מתפקד יותר נכון, פחות אפשרויות לפגיעה במפרק. כדורים נוגדי כאב או כדורים אנטי-דלקתיים שהם לא סטרואידליים, לא סטרואידים, וגם אני לא מדבר על אנטיביוטיקה, כדורים כמו אספירין או תרים מסוג האלה, כן, מסוג זה, כדורים אנטי-דלקתיים, מורידים את התהליך הדלקתי במפרק, וטיפול אחרון שישנו היום בשינויים שהם כבר קשים, זה טיפול בתאי גזע. אנחנו יודעים לטפל בתאי גזע. ועל זאת אנחנו נשמע בפעם אחרת, דוקטור ארבל. העתיד נשמע מבטיח בעניין ברכיים. תודה רבה לך שהגעת. תודה רבה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.